כאילו ללכת? Thank you.
בעזרת השם.
Ja,
כל כאילו נכנסנו הכל, לא? באוטו, נעשה... זה של ג' דלה ומוקסה. אני חייב.
Schauen wir mal, ob er einfach wieder. אתה לא רואה חיילים באים, אתה לא רואה שביעים.
שביל כזה של אנשים. שביל כזה, תסתכל אם הם רחוק שביל שבהם. תשאל איפה, מאיפה צבר מגיעים. תשאל אנשים, הם מקיבלו אותם. מלאק, מלאק.